יש אתה כרובוט, בסדר? אתה רובוט קומפיוטר, אני לוחץ ימין, יוצא צהוב, לוחץ ימון, יוצא אדום, בסדר? לא משנה. עכשיו בוא נבדוק, נלחץ ימין ושמאל, שזה אומר נשאל שאלות מסוימות, ונראה איזה אוטפוט יוצא. עכשיו, כרובוט, כשאתה נמצא במקום של היודע, אתה חווה משהו מסוים, נכון? כשאתה נמצא במקום של הלא יודע, אתה חווה משהו אחר, או שזה לא נכון. עבורך יש הבדל בין יודע ללא יודע. כרובוט, אין לי אותו מבחינתי, תגיד שאתה כיסא, תגיד שמישהו מדבר את הכיסא, זה לא משנה. אני לא חושב שזה מדויק, אני מסתכל פנימה. אני חושב שיש... אתה לדוגמה אמרת קודם, אתה אמרת, אם אני אתחבר פנימה, אני לא אוכל לדבר, נכון אמרת את זה? אני חושב שיש אצלי איזו מחשבה שמטרידה אותי בכלל, אם אני יודע או לא יודע. אני אמרתי שזה מטריד אותך? לא? לא אמרתי את זה. אמרתי שיש שינוי בחוויה. גם זה לא, כלומר... אתה קודם אמרת שאם אתה מתחבר למקום הכי פנימי, אתה לא יכול לדבר. אני לדוגמה, אם אתה מתחבר למקום פנימי, אני יכול לדבר מה שאני רוצה. אני לא מדבר. אני לא יודע אם אני לא יכול לדבר, לא ניסיתי עד היום. אבל אם המקום הפנימי... אבל אין שם מילים, אין שם מחשבות. אז זה לא שאני לא מסכים, אני מסכים ולא מסכים איתך. יכול להיות שאתה צודק, אבל... לא, אני אגיד לך, אני רוצה לחדד את זה, אני רוצה לחדד את זה, תקשיב. תודה. אני רוצה לחדד, תסתכל. בוא נגיד כזה דבר, בוא נניח שאתה מסתכל על החדר, אתה יכול להתחיל להגיד, הנה שולחן, כיסא, זה. אבל אם עכשיו נשים לך מיקרוסקופ, ונעשה לו זום כפול 100 אינסוף מיליארד, לא יודע, אז אתה לא תוכל להגיד, הנה כיסא, הנה זה, הנה זה, למה? רגע, למה? אבל לא, אתה תוכל להגיד, הנה אטום, הנה זה. אבל אם נגדיל אותו לגודל אינסופי, אתה תראה כלום. עכשיו, כשאתה תראה כלום, אתה לא תוכל להגיד פה ושם, כי אתה כבר לא תראה פה ושם, נכון? ובדיוק על זה אני לא מדבר. כאילו, מה אתה אומר? אתה אומר שאם אתה מתחבר למקום פנים בתוכך, אז זה כאילו משתיק, אין אפשרות לדבר, מעל המחשבה מה שנקרא, מחוץ לשכל. עכשיו, ואני לא מדבר על זה, אני לא מדבר על המחוץ לשכל, אני לא מדבר על המעל המחשבה. אני מדבר על משהו שהוא מעל המחשבה. תראה, מה שהסברנו הרבה פעמים, שיש לנו את היש, שהוא מתכזז לאין. אבל מה שהסברנו עוד הרבה פעמים, שבסוף האין גם הוא עשוי משהו. אתה מכיר את הנושא הזה, מה שדיברנו? היש עשוי מאין. אין סוף מקום וזמן מצטמצם לכלום, בסדר? והכלום במה עשוי? אתה קראת על זה פעם? שהיית פעם? שמעת מה דיברנו על זה? כן, לא בטוח. לא, הכלום נגמר אנרגיה, לא, אין יותר אנרגיה. אחרי אנרגיה? לא, שכח אנרגיה, אנרגיה זה בתוך מקום וזמן. צמצם אותם, הגעת לכלום. ומה יש אחרי הכלום? מה יש אחרי הכלום? כלום. לא. אמרנו שיש כלום יותר גדול. מה זה הכלום יותר גדול? החיבור של היש והאין. כאילו, יש לנו את היש, אין סוף מקום וזמן, אין סוף מקום... לא, אחרי הסכמות שאתה מדבר עליו. בסדר. אין סוף מקום, אין סוף זמן, שהם מתנקזים לכלום. עכשיו, אם אתה בתודעה שלך מגיע לכלום הזה, אתה מנוטרל בעיקרון, כי אתה לא יכול גם לראות כלום וגם לדבר עליו. אם אני בכלום, אני לא מדבר. אם אני במשהו, אני מדבר. אבל אני לא מדבר על זה. אני מדבר על משהו הרבה מעבר לזה. אני אומר שאם אתה היית נשאב, תראה, אתה בן אדם, ואתה איכשהו, התודעה שלך נשאבת לפעמים לתוך הכלום. בשלידתך, לא בשלידתך, לא משנה. אבל לפעמים הכלום שואב אותך, ולפעמים המשהו שואב אותך. בסדר? לפעמים אחדות, לפעמים נפרדות. זה בסדר עד כאן? עכשיו, אני אומר שאם הכלום ישאב אותך לתוכו לגמרי, אז אתה פתאום תגלה שבתוך הכלום עצמו יש עוד פרצה. אחרי הכלום עצמו יש עוד משהו, שהכלום עצמו הופך להיות כלום ומשהו בו זמנית. שזה הרבה יותר כלום מכלום. וזה הכלום בעצם, לא? אני מסכים, לא, לא. יש משהו כלום, ויש את הכלום שהוא כלום ממשהו בו זמנית. עכשיו, מה שאני טוען, מה שאני טוען אלף פעמים, לא, לא, אני חייב לחדד את זה אלף פעמים, לחדד, לחדד את זה עוד פעם. יש נפרדות, טוב, לא טוב. יש אחדות, לא טוב, לא, לא טוב. ויש שלמות, מה שנקרא אחדות אמיתית. אחדות אמיתית זה המקום שבו אין הבדל בין טוב לא טוב לבין לא טוב ולא לא טוב. זאת אומרת, אחרי הכלום, כאילו יש לנו את הנפרדות, יש לנו מתחתיו את האחדות, וזה אומר השורש, המהות היא אחת. אבל יש לנו את המקום שבו זה שני הקצוות, כי זה שני הקצוות. הם עצמם הופכים להיות אחד. ושמה גם יש, גם באותו מקום עצמו
יש הכל ואין כלום. זאת אומרת, זה לא שני מקומות מנוגדים, זה לא אם אני נמצא בכלום אני לא יכול לדבר, ואין לי שיפוטיות ואין לי רצונות וזה, ואם אני נמצא במשהו, יש לי. כי שניהם זה צמצומים. אני טוען שבן אדם שנשאב ב-100%, 100% זה לא 99.9, 100% זה 100%, הפך להיות כלום, אז אחר כך הוא נשאב עוד יותר עמוק לתוך המקום שהוא חוזר להיות משהו ועדיין נשאר בכלום. כאילו הוא עובר טרנספורמציה נוספת, שהוא כלום ומשהו בו זמנית. כן, הרגע שהוא כבר נשאב, הוא כבר לא בן אדם ממילה, אז מה יש לו? לא, הוא כן בן אדם. אני אסביר עוד פעם. הוא בן אדם, והוא נשאב לכלום. אז הוא הפסיק להיות בן אדם. לא, שעושים בחוויה, זה ברור שזה לא בן אדם. אז אני ברור לי שזה גם בן אדם. אצלי לא. נכון, אז זה מה שאני מנסה לשאול. אני לא חושב שזה בן אדם. אני יודע, אני מבין אותך. אני מבין אותך. זה בדיוק מה שאני מנסה לחדד. שאני מנסה בראש, תראה, מבחינתי, יש אצלך כרובוט, כבן אדם, לא משנה להגדרות, יש בתפיסה, יש הבדל בין נפרדות לבין אחדות. אם אני באחדות ככה, אם אני בנפרדות ככה, ולא משנה אם יש לך בחירה, אני בחירה, זה לא משנה עכשיו, בסדר? אתה כאורגניזם, יכול להיות שאין לך תודעה, לא משנה, יכול להיות שבעצם השיחה הזאת כלום, אבל כמנגנון, המנגנון אצלך מבדיל בין יש לי רצון, יש לי העדפה, לבין אני העדפה. מבדיל ביניהם. אם אני בין העדפה זה ככה, אם אני... מה שעשיתי להגיד לך קודם, שאני לא בטוח שזה נכון, מה שאתה אומר. מה לא בטוח שנכון? שיש עשיתי בכלל הבחנה בין השניים. זה אותו דבר. בשפה שאני מדבר איתך, אז אני מציג את הדברים. אני לא בטוח שבפנימיות שלי זה באמת קיים. אני לא יודע מה זה לא בטוח. לא בטוח פירושו... תראה, שאתה אומר לי, אני לא בטוח שם, פירושו חלקית, אתה צודק חלקית, אתה לא לא עושה את זה כנראה כרגע מספיק טוב, או מסוגל לעשות את זה, כדי להנחות את המילים באופן שיסבירו לך מה שקורה באמת לפעמים. אז אני אומר, ביחס למה שמנחים לך את המילים, ביחס למה שמנחים לך את המילים, זה אומר שכרגע אתה מתוכנת למצב כזה שברמה מסוימת אין לך הבדל, וברמה מסוימת יש לך הבדל, לפי מה שמנחים לך את המילים. כדי שיהיה משהו שידבר איתך. אולי אני קיים בזה הרגע בכלל רק ברמה שמשהו ידבר איתך. זה לא קשור. כל המהות שלי כרגע שיהיה משהו שתרגיש כאילו מישהו מדבר איתך. כלומר, אין לי איזה קיום בפני עצמי. אתה כרגע חווה אותי מדבר איתך, לא בטוח שזה באמת המציאות. זה לא קשור. אז אני בטוח שזה המציאות. אני מנסה להגיד, אני אנסה להסביר עוד פעם. אני מבחינתי, יש התכלית במרכאות, זה להגיע לחיבור של שני הדברים בו זמנית ושזה יהיה ב-100%. לא ב... אני לא... לא ב... אני לא בטוח... אתה מבין? אני יכול... אני בהחלט מבין מה שאתה אומר. אוקיי. איפה אני? מדע תמודה? לא, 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 לא. עזוב את התמודה. אנחנו מדברים על התכלית הסופית. אנחנו מדברים על התכלית הסופית. קודם כל צריך להסכים בכלל מה התכלית, אה? תמקד עוד פעם את העניין? קודם אנחנו צריכים להסכים מה התכלית הסופית שאליה מכוון התהליך הזה. קודם כל, מה התכלית? לא תחזור על התכלית עוד פעם, שזה ברור לי לפחות. טוב, שאל אותך מה התכלית. תסתכל, אני רוצה להגיד עוד... אה? שאלת אותו מה התכלית, לא? לא, לא כבר... לא משנה, רציתי שנגיע להסכמה לגבי התכלית. נו, זה לא הגעת? לא. לא הגענו. בעיניי, לא הגענו. יכול להיות שהוא מסכים איתי, אני לא מסכים איתו. יכול להיות. האמת היא שלא חייב להסכים איתך, אני... מה, אתה צריך להסכים? אני חייב לקבל את דבריך כמשהו ששווה בחינה. אפשר לחשוב. אני לא, ברור שאתה לא חייב להסכים שזה התכלית, אני מדבר מה התכלית מבחינתי. לא בסדר, אני אומר, אני בהחלט יכול לקחת את זה בתור כרגע, כי... אם אתה צריך לעשות בצד ההבדלים, איזה הבדלים אתה יכול למצוא בין מה שאני מנסה לומר שאני מכוון אליו לבין מה שאתה... אז זה גם חיסרון. באמת אתה לא יודע למה אתה רוצה. את הבנת איזה הבדל במה שהוא מציג לבין מה שאני טוען? הוא כאילו רק בעבדות הסקרית כמו שאתה אומר. אם הייתי מסוגל באמת לתאר לך מה אני חושב עד הסוף, או מה אני מרגיש, או מה אני לא משנה חובר, או באיזה שפה שתרצה, אז יכול להיות שהייתי יכול תוכל להשוות ביני לבינך. אני לא חושב שאני באמת מסוגל להבין את עצמי. עד כדי רמה שאני יכול להשוות אם זה נכון מה שאתה אומר או לא.
אוקיי, תסתכל, מבחינתי, בוא נגיד עוד דבר שרציתי להגיד, מבחינתי, לפי מה שאני מבין, אתה מבחינתי בן אדם רציונלי, שמדבר בצורה הגיונית, ואין שום סתירות בין הדברים שאתה אומר, לא אמרת שום דבר לא הגיוני. כאילו, הוא לא אמרת איזה דבר להיפורו. אמרת... הוא לא יכול להגיד דבר. מה? למה הוא יכול להגיד? לא, בשיחה, הוא לא אמר, תקשיב, הוא לא אמר את דבר היפוכו. הוא אמר, הוא היה עקבי, כאילו, הוא היה עקבי. לא, הוא עקבי, בצורה שהוא הציג את הדברים, הוא הציג את הדברים בצורה עקבית. אין לי בחירה, מדברים דרכי, פעם ככה, פעם ככה. אם המכניזם מחליט שאני אהיה שם, אז אני נתבחדות. אם המכניזם מחליט שאני אהיה שם, אני נמצא בנפרדות. ואת כל זה אתה מבין בשכל שלך, וזה הגיוני לגמרי. כאילו לא אמרת שום דבר לא הגיוני, שזה לא חיסרון או יתרון, אבל הכל זה בחוויה שכלית, מתוכנתת, לא מתוכנתת, לא משנה. זה חוויה, הרוב נגיד שאתה מחשב, לא משנה. המחשב הזה מדבר, הרי אין לנו דרך לדעת מה קורה מלבד זה שאתה מדבר. אם הקיר התחיל לדבר איתי, אולי אני גם אתקשר איתו, הוא לא מדבר איתי. אתה כרגע מדבר איתי, ולפי מה שאתה מדבר איתי, אני יכול להגיד כן, הוא לא מדבר איתי, והוא בכלל מתקבל משהו אחר. יכול להיות, אבל אין לזה סוף. לפי מה שאתה מדבר איתי, אתה מדבר איתי בצורה שמבטאת, הצורה שאתה מדבר איתי מבטאת חשיבה הגיונית, חשיבה עקבית, חשיבה קונסיסטנטית, מה שנקרא, חשיבה שאין בה סתירות. כן? חשיבה שאין בה סתירות, אין בה כשלים לוגיים. חשיבה שאומרת, חקרתי, במהות שלי זה הכל אחד, מאחר שהכל אחד, אז משהו מפעיל אותי, משהו מפעיל את כולנו, במהות אנחנו אחד, בלבושים החיצוניים אנחנו לא אחד, ואם אני, ואתה כרובוט אומר שאם אתה מתחבר למקום הפנימי אז אין מחשבות, אין דיבור, אם זה בחיצוני יש מחשבות, יש דיבור. זה בעצם מה שהצגת. זה מה שהצגת. וגם אמרת בנוסף לזה שגם אתה כרובוט לא יודע אם אתה יכול להיות מודע לעצמך עד הסוף. כאילו אתה לא יכול, אתה לא יודע אם בשכל של עצמך, אם אתה יכול להבין את כל המנגנון כולו עד הסוף. אתה לא יודע אם אתה יכול להסתכל על הדברים מנקודת המבט של המפעיל. נכון? לדוגמה. כן, אבל אני חושב שאני גם רובוט. אני חושב לך, זה כאילו אני רובוט. תחליף מילה אחרת. אבל ברור לי שכל מה שיש... אמרת, אישות שלא מודעת לעצמה שמדברים דרכה, קוראים לזה רובוט, לא? מובן. אמרת, שלא בטוח שאני קיים אותך. ברורה שאתה רואה אותי... מה זה נקרא לא בטוח שאתה קיים? מה זה... שאתה אומר שאתה לא קיים, למה אתה מתכוון? זאת אומרת... אני יש לי השתקפות של משהו. אני רק רוצה להגיד לך משהו. אחד האינדיקציות שלי... לדעת אם אני חושב כמוך או לא, יש הרבה אינדיקציות. אחת מהאינדיקציות זה גם שכשאתה אומר משפטים, אם אני שומע את עצמי, אז אני אומר אולי הוא כמוני, ואם אני לא שומע את עצמי, אז הוא לא כמוני. נגיד שאתה אומר, אני לא יכול לדעת, אני מעולם לא אגיד לך, אני לא יכול לדעת. אני אגיד לך, אני יודע שזה גם ככה וגם ככה, ואני גם לא יודע שום דבר. אני אגיד לך, אני לא יכול לדעת. עכשיו, זה לא העניין, כי אני לדוגמה לא מזדהה אם אני לא יכול לדעת. אחת הסיבות שלי פה, זה כנראה...